אבל גם את המדינה שלנו בקרוב. תודה רבה, ברור. באמת צ'מפיונים זה מאוד פשוט. ללא ספק ללא פשוט. כן, פעמיים ברציפות, האמת היא שזה באמת אחד הדברים הכי גדולים שיכולתי לאחל לעצמי ליום הולדת. זה נהדר, נהדר. תגידי, בת כמה את עכשיו? מלפני כמה ימים, 28. אז תשמעי, אני הבנתי שהיו לך בעיות של להשיג ספורטרים, נכון? תמיד יש בעיות, אתה יודע, זה לא דבר שפשוט וקל. כן, עומדת לידי שרת התרבות והספורט, אני יודע שהיא דיברה איתך. נכון. אבל בואו ניתן את דעתנו לתקשורת כמו שלה, להשיגים כמו שלה. ואנחנו נביא את זה למדינה, תודה רבה, אני חייבת להגיד שבאמת זה כבוד גדול בשבילי לייצג את המדינה וזה דבר שחשוב לי, אני ישראלית, נולדתי בארץ, ההורים שלי נולדו בארץ, זה חלק מהעניין וזה גאווה גדולה גם לשמוע את התקווה כל פעם מחדש, זה דבר שאתה לא מתרגל אליו, זה צמרמורת בכל הגוף כל פעם. איפה את למדת את זה? זה אני לא יודעת, אני חושבת שההורים שלי יש להם גנים טובים. אבל איפה באמת למדת לעשות? במכמורת, יש לנו מועדון קטן במכמורת, כן. על הים, גדלתי על הים, אז הייתי קרובה למקום שאני הכי אוהבת, ושם למדתי בעצם את כל האלף בית של הים ושל הגלישה ושל החיבור לטבע, להכל. España. Давай. זה בטוח. כן, בעיקר אני מאוד אוהבת את המקום שאני נמצאת בו, אוהבת להיות בים ואוהבת לעשות ספורט. זה דרך חיים וזה דבר אני חושבת שחשוב גם לכל ילד וכל בן אדם, אפילו בוגר, בשביל דרך חיים ולחיות נכון. הליכות בים. אני עכשיו בוא נקים ערך, אנחנו יושבים כזה כנרת, אפשר לעשות גלישה. כן, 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 זה אחד המקומות של האימונים שלנו, בקיץ, בטח, זה אחד המקומות הטובים. אז אנחנו ניפגש, אם את חושבת שאנחנו יכולים לעבור לעניין של המון תודה, באמת. תודה רבה, באמת תודה רבה. תודה. אנחנו רוצים רק דבר קטן. כן, יש עוד משהו קטן, אולימפיאדה. סתם, לא משהו משמעותי. את יודעת, את יכולה להבין, או שתביא דבר לפני זאתי המטרה האמיתית, ללא ספק. כל הכבוד. תודה רבה, באמת תודה. להתראות.